אבל חבר הכנסת אילן גילון ממרץ, יושב ראש הוועדה לענייני נגישות בכנסת, הצליח להעביר בוועדת העבודה והרווחה תקנות נגישות במקומות ציבוריים שמסדירים סוף סוף את מצבם ועמדתם של בעלי המוגבלויות. שלום אילן. שלום גבי, תודה. כשצריך צריך, תשמע, יום אחד שלא יהיה טוב אז נגיד שלא טוב. מה הרעיון עכשיו? תנסה רגע לצייר לי את התמונה. זה הפרק אולי הגדול והחשוב ביותר בתחום הנגישות, שהוא נגישות השירות. נדמה לי שפרט לנגישות לנשק ולבתי מורים, שלא עסקנו בזה, אין אבן אחת שלא הפכנו, ואני חושב שהצלחנו גם תות קבוצה, זה לא, אני מספר רגע מלהק של אנשים בעלי מקצוע, צד אחד ארגונים ממשלתיים, צד שני נציבות, מצד שני הארגונים, מלהק קוד בשפה שתאפשר לחברה הישראלית לייצר מצב שבו כל אחד יוכל מן המקום שבו הוא נמצא להגיע למחוז חפצו בצורה מכובדת ועצמאית. לחוות את עיקר החוויה של החיים בצורה מכובדת ועצמאית, ובעיניי זה כל התכנית של חברה, אחרת בשביל זה חברה. זה העניין, ולכן זה מגיע לרזולוציות הכי קטנה. אוקיי, אז הרזולוציה הכי קטנה זה שיבוא אדם בעל מוגבלות מחר לבנק, ולא יצטרך לעמוד בתור ולחכות על הקביים שיגיע תורו? זה למשל, או שהוא יגיע אפילו, בוא נלך למשהו יותר ככה שאתה אוהב, יגיע לפאב ויהיה לו שולחן מתאים שגם הוא יוכל לצפוק איזה צ'ייסר ככה על השולחן כמו שצריך, ולא יהיה לגבוה מדי או נמוך מדי. למעשה זו תפיסה ממש אורתופדית, זה יצירה של מדרס ואתם לקף הרגל של כל אחד בכל תחומי המוגבלויות. אבל הוא יצטרך לטבוע, הוא יצטרך לטבוע בכל רם את זכותו הזאת בתוך הפאב ולהגיד, רגע, איפה השולחן שלי? ואז המלצרית תגיד, אני אלך רגע למנהל המשמרת וחכה זה, רגע. זהו שזה לא. שכל הרעיון של הנגישות הוא שלא יצטרך לטבוע כלום, אנחנו מנגישים את המקום ולא את הבן אדם. וככל שהוא צריך, יש מקומות מסוימים, הם מעטים, שאדם יצטרך ליווי או דברים אחרים, אבל בדרך כלל מתאימים את המקום כך שאתה מגיע עם המוגבלה שלך, ויש לך מקום איפה להיות, אז לא צריך לבקש שום דבר. אתה לא צריך להגיד להוא מאחורה, תפתח לי, או תפתח לי את המעלית, כי אז לא עשינו כלום. הרי העניין המרכזי זה עצמאות וכבוד. אדם שהוא מוגבל והוא נזקק למישהו אחר, אז אתה ממשיך לעשות אותו כמוגבל. אז לכן אני אומר, ברוב המקרים המטריצה הזאת היא יפהפיה, ואני אגיד לך מה היא, היא בעצם הופכת את החברה לחברה טובה יותר. עכשיו, זה אני אומר לך ברמת החוק, את החוק כבר אמרתי בתוכנית שלך, ואני חוזר כל תוכנית ואומר, החוק שאנשים יהיו בני אדם, אני לא מסוגל לחוקק אותו. נכון. ולכן כאן כתבנו את האות הכתובה, כדי שמבחינה חוקית אנחנו נוכל להגן את המציאות הזאת. האנשים צריכים, איך אומרים, ליישם את זה. ובעניין הזה, אתה אמרת מקודם כמה דברים, יש לנו בעיה, מרחק מאוד גדול, אנחנו חברה אכזרית, ואגב, אני לא מחפש שום חמלה, אני לא מאמין בחברה שחיה על חמלה, אני מאמין בחברה שחיה על זכות ועל ביטוח ועל כבוד ועל כבוד הדדי, כי הנושא הזה הוא נוגע לכולם, אין דבר כזה אנשים מוגבלים ולא מוגבלים, יש או מוגבלים או נשאים מוגבלות בכל מקרה, לכן מה שמנגישים זה את המדינה, את המקום, את השירות, את הדברים ואת החוויות של החיים שאנחנו צריכים לעשות. הנה אפילו, הנה נושא אחר שמעניין אותך, מקווה, אתה הולך הרבה למקווה. מה זאת אומרת? אני עכשיו בא מהמקווה. אז תדע לך שעכשיו, מי עכשיו אם אתה מוגבל, יש לך מין מעלית כזאת, שהיא ישר מכניסה אותך לתוך המקווה, שאתה יכול להפעיל אותה. תגיד, אבל הרי במדינה האכזרית שלנו, אם אין סנקציות בצד כל מטלה, אז אף אחד לא שם פחות או יותר על מה שצריך. החוק הזה נושא איתו. לא, אלה לא המלצות, אלה תקנות שיש בצדן. זאת אומרת שאי אפשר לעבור עליהם כי הן מנדטוריות. חבל לך על הזמן, אתה תשלם כך בריבית דריבית, כולל עבירה פלילית. זה לא, אין פה צחוקים יותר.